אנחנו רגילים כל שנה להיות באור יהודה, ומגיעים המונים, והיום הבן שלי רבי שמואל, השם ישמור אותו, נבצר ממנו מלהגיע, נמצא בבידוד, והוא, השם ישמור אותו, עושה עבודת קודש קשה מאוד, אומר לי, כל היום הרב התקשרו בלי הפסקה, לא נתנו לו מנוחה לרגע. איפה השיעור? מתי השיעור? איפה השיעור? מתי השיעור? אז עכשיו איתנו נמצאים באינטרנט ובעוד, איך זה נקרא, באיזה כיכר השבת ועוד אחד, מי זה היה השני? דרך המלך וכל קרבנו, ומצטרפים אלינו המונים המונים. זאת אומרת שהיום אנחנו נמצאים יותר מכל שנה, אבל חורבן על חורבן לצערנו. הקדוש ברוך הוא מרביץ לנו מכות כדי שנתעורר, אבל כנראה, איך חז"ל אומרים? אין מחט, איך כתוב שם? בשר המת לא מרגיש, בשר המת לא מרגיש. הפכנו להיות כמו מתים, בר מינן. לא מרגישים כלום. תראו פעם, אנשים היו נבהלים, היו שומעים פיגוע, היו נבהלים שבועיים. היום הלוואי שזה יחזיק 5 דקות, שלא יבוא ולא יהיה, כן? אבל 5 דקות זה לא מחזיק. הכל נהיה כזה כהה. אין שוטה נפגע. ככה גמרא מגדירה, זה שוטה לא, הוא לא מבין כלום. נהיינו משוגעים. ראית משוגע ממראה עיניך, בר מינן. ולכן אני אומר, רבותיי, כל אחד צריך להתעורר. באמת, הראשון זה אני, אבל כל אחד מאיתנו צריך להתעורר ולומר, בואי נעד, מה עלתי? דורות על גבי דורות אנחנו סובלים. בצרה כמו שעכשיו, רבותיי, זה דבר של נעימות עולם. תדעו לכם, זה משהו נורא והיום, אני לא יודע אם כל אחד ער למציאות, אבל המציאות נוראה ומראה. מה שקורה כאן עם הקורונה הזאת, והיום 2,300 נדבקים, ואנשים נפטרים ונפטרים, רק היום אמרו 10 נפטרו. זה כבר נהיה קטסטרופה, וזה מטורף, מטורף, ואתה לא יודע גם מי עומד מאחורי זה, אתה לא יודע מה כל הקרקס הזה, אתה לא יודע, זה משהו שעושים לנו דווקא, זה בכוונה, אתה לא יודע מי עומד מאחורי זה, G5, Mi5, כל מיני גרסאות וכל מיני, אתה כבר לא יודע, והיית משוגע ממראה עיניך, ממש מטורף, מבהיל על הרעיון. החיסון הזה שמדברים עליו, החיסון הזה בעצמו לא יביא את המחלה עצמה. אי אפשר לדעת, רבותיי, מה הולך כאן. העולם משתגע לגמרי. אנחנו נמצאים בחוסר ודאות, אתה לא יודע מה הולך. אתה לא יודע מה הולך, וזה ממש בר מינן, כמו שאנחנו רואים בכללות, השם יצילנו. ופחדת לילה ויומם, בערב תאמר מי תן בוקר, בבוקר תאמר מי תן ערב. השם ירחם עלינו. ולכן כל אחד מאיתנו אמור לעצור, חישוב מסלול מחדש, רגע חושבים, רגע אנחנו בונים את עצמנו ומתבוננים קצת על עצמנו, רבותיי, בן אדם נורמלי, מחשב מסלולים, בודק את עצמו, עושה הערכת מצב, ניתוח העניינים, ביקורת, מה הולך? אי אפשר לשבת בחיבוק ידיים. וכמה אנשים היום שנמצאים אתם יודעים, בעלי אולמות, אתם יודעים כמה אנשים מפסידים כספים? יש אנשים שבעל האולם לא מעניין אותו כלום, הוא משלם לו כל חודש, אני יודע מה, רק שכירות, וים של כסף, אנשים מגיעים ממש לפשוט יד, שתבינו, זה אנשים שהיו עשירים. אין, שועי ארץ, וכמו שקראנו במגילת איכה, השועים נהיו עניים. והגרוע מכל הם מתבשים, והוא צריך לתת צ'קים. הוא לא יודע מה לעשות, אז הוא נותן צ'קים והוא אומר, ריבונו של עולם. הוא עושה לו ממש תפילת הדרך, שילך בשלום ושיחזור בשלום. מה יהיה עם הצ'ק? הוא לא יודע מה יהיה. רבותיי, אתם לא מבינים. אנחנו צריכים לחיות גם את האחים שלנו. הוא עשיר, הוא היה עשיר. עכשיו מסכן הוא. היום תדעו לכם כמה שאדם היה יותר עשיר, והוא נפל, אז אתה לפחות תגיד לי, טוב, אני לא מרוויח. בסדר, אתה לא מרוויח, גם לא מפסיד. אבל ההוא, רבותיי, כל חודש מפסיד, יכול להפסיד מאות אלפים, זה בר מינן. אם אדם לא אמונה, זה אנשים הורגים את עצמם. אז מה זה, להיות אגואיסטים ולחשוב רק על עצמנו? צריך לקרוע את השמיים. צריך להתפלל. צריך לשנות את המעשים שלנו. צריך לראות כל אחד בטובת חברו ולא רק בטובת עצמו. שא פזורה ישראל, חז"ל אומרים, שא פזורה ישראל, מה שא הזאת? מקבלת בקם אחד מאיבריה, כל איברי האלוקים, ככה מישראל, זה אחדות אחת. אחד מקבל מכה, זה כולם סובלים, זה הכל אחד, ואנחנו חייבים, רבותיי, לעשות עצור, סטופ, לבדוק את עצמנו, מה הולך כאן? מה זאת עשה אלוקים לנו? אבל אשמים אנחנו. כל אחד צריך לבדוק איפה האשמה אצלו,
לא לבדוק אצל השני איפה אני טעיתי, איפה אני לא בסדר. חבר שלך עזוב אותו, חבר שלך אתה צריך לראות אותו תמיד מעליך, כמו שכותב הרמב"ן באיגרתו. איפה אני טעיתי? איפה אני טועה ביום יום? אולי אני כפוי טובה, אולי אלה שנותנים לי אני חושב שהם חייבים לי יותר. רבותי, אחד המידות הכי מכוערות זה כפיות טובה. הוא לא עשה לי והוא לא נתן לי והוא לא... אבל רגע, אתם יודעים מה הקדוש ברוך הוא, על מי הוא אומר להכיר טובה? על המצרים. מישהו פה יש לו איזה מישהו שהוא עוזר לו והוא יותר גרוע מהמצרים? מה כתוב אצל המצרים? לא תתעב מצרי כי גר היית בארצו. רשי אומר, אכסניה תנו לכם מרשת הדחק. איזה אכסניה? בוא נהרגו לנו את הילדים. שחטו כל יום 300 תינוקות, היה שוחט פרעו 150 בבוקר, 150 בלילה, טובל בדמם כשהם צורע. תטביעו את ילדינו במים, שברו לנו ידיים ורגליים, הרגו אותנו, ויראו אותנו המצרים ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה, ונצעק. כל אחד צריך לדעת זה, איפה אנחנו? איפה אנחנו נמצאים, רבותיי, בכל המערכת הזאת של הכרת הטוב? אם זה לאישה, ואם זה לאישה לבעל, ואם הבעל לאשתו, ואם הילדים להורים, כמה כיבוד אב ואם חייב להיות גדול אצל כל אחד מאיתנו? כמה הכרת טוב צריכה להיות להורים האלה? שאמא סחבה אותך בבטן 9 חודשים, כמה צער העיבור היה לה, כמה צער הלידה, כמה צער אחרי הלידה, לקום אליך בלילה ולטפל בך כשהיא כואבת. כמה במשך החיים שלך, פה היה לך ניתוח, פה היה לך כאבים, פה היה לך כאבי שיניים, פה היה לך... כשאתה גודל ומתחתן ויש לך ילדים, אתה מתחיל להבין מה ההורים שלך עשו לך. אבל כל אחד שהוא חושב, מה זה מובן לך מאליו? שאתה בכית בלילה, אמא בכתה איתך ביחד, אבא בכה איתך ביחד, אבא לא ישן לילות בגללך ובחורת הלך לעבודה של להביא לך אוכל, שלא יחסר לך כלום, שתלך לבית ספר, לך ספרים ולך ילקוט ולך כל מר. מה לא? ואחר כך אתה יכול לשמוע כאלה, אבא שלי, אני אומר לך, אני לא סובל אותו, הוא לא עוזר לי. חמיך! איזה חם יש לי, יאללה, לכל החתנים של העזר, יאללה, לי בקטנה. גם הוא נתן לך שקל, אתה חייב לו את החיים שלך. למה? למה הטבע הזה, רבותיי, לנסות לראות את החסר ולא את המלא? קיבלת טובה. חז"ל אומרים, כל הפותח פתחו לחברו את נפשו, הוא חייב לו. פתח לך פתח פעם אחת, דרך לאכול, לשתות, חייב לו את החיים. איך ייתכן, רבותיי, שאדם הוא כפוי טובה? איזה מין מידה מכוערת זאת? אבל אדם הזה היטיב איתך, עזר לך. אפילו פעם אחת בחיים. אסור לך לשכוח את זה. ואתה מתחיל לעשות חשבונות ככה וככה, ולמה ומה פתאום, ותראה, והוא ככה. וכל מיני ספקולציות, כן, אני יודע, הוא רשע, והוא זה, למה? למה לא תראה את כל הטוב שהוא עושה, ריבונו של עולם? למה לא תפתח את העיניים שלך ותגיד, ואלה, מה זה? איזה התנהגות יש לי? למה גברת לא תאריך את הבעל שלך, כשהוא יוצא מהבית, יצא אדם לפעולה ולעבודתו עד הערב, חוזר בלילה שבור ורצוץ מהעבודה שלו, התרסק על הכבישים. בא הביתה, למה לא עשית, ולמה לא קנית, ולמה לא הבאת, ותמיד אתה כזה, ולהפך, הגבר בא הביתה, ולמה, רגע, ואתה ראית מה כן קורה כאן? אתה רואה את הילדים, אתה רואה את הבית, אתה יודע כביסות, אתה יודע מה הולך כאן. התחלת עכשיו בתקופת הקורונה, שילדים כל היום בבית, אתה ער למה שנעשה. אבל אני עבדתי. אתה עבדת באישה, כאשר עבדתי, עבדתי. אני מבטיח לך שהיית מוכן ללכת לעבוד יותר קשה ולא להישאר עם הילדים קוראים. אז אני לא מתחיל עכשיו, אנחנו לא הולכים לעשות עכשיו הורדת ידיים ובדיקה, תחרות, רגע, מי עושה יותר, אני או היא. זה הרי שטויות. אתה במקומך והיא במקומה. מה זאת אומרת? מה זה כל השטויות האלה? מה אנחנו עושים עכשיו בדיקה? תעריך אתה את מה שהיא עושה, וזה חלקה, ותעריך את החלקה, את החלק שלך, וגמרנו. מה הסיפור הזה של ה... לוויכוחים הקטנוניים האלה, אני עושה יותר, ואת עושה פחות, ואני עושה פחות, ואני עושה יותר ממך, ואתה... אישה מתעדרת על בעלה, אני מביאה כסף יותר ממך. רבותיי, זה בושה וכלימה.
אנשים מחזיקים שתי חשבונות, זה החשבון שלי, זה החשבון שלי, מה התחתנתם? זה דברים לא יעלו על הדעת. ואישה תופשת גובה על בעלה, ותראה כי הרת ותקל גבירתה בעיניה. היא רואה שהיא מצליחה, האישה יותר מבעלה, זה מזלזלת בו. זה כסף שלי, מה זה הדיבורים האלה? רבותיי, זו בושה וכלימה, תדעו לכם. וגם להפך, הבעל זה כסף שלי, זו בושה וכלימה. זה לא דברים שאמורים להיות באמת מדרשו של יהודי. האדם ערב לאשתו היא ערבה, לא, אנחנו גוף אחד, בשביל מה התחתנו? אדם עד שמתחתן יקרא פלג גופה התחתן, נהיה אחד עם אשתו. מה, התחתנו בשביל שיהיה שתיים? מה עשינו? איפה כל הסיפור? כל אחד צריך להבין, רבותיי, אהבה ריקה שבנויה על חיי רחוב, מה שהם מראים בטלוויזיה ובסרטים שלהם, שזה אהבה שכל אחד אוהב אהבה עצמית את עצמו, זה אהבה של אגואיסטיות. אני אוהב אותך, אני אוהב אותי. את יפה, אז אני אוהב אותך. אני אוהב את היופי שלך, אני אוהב דברים שיש בך כדי למלות את הצרכים ואת החסרונות שלי. דייג אוהב דגים? כן, אוהב, אז למה הוא מתגן אותה? הדג אומר, תעשה לי טובה, אל תאהב אותי, תן לי לשחות, תעזוב אותי. אני מת עליך לוקוס, מה אתה מת עליי? אתה תהרוג אותי עוד רגע. אל תמות ותעשה טובות, שיהיה חי, עזוב אותי. זה לא אהבה. אנחנו בכלל לא מבינים מהי אהבה. אהבה היא פירושו של דבר שאני אוהב את השני ואני רוצה להעניק ולתת לו, לא אני רוצה לקחת ממנו. בשביל זה אתם רואים, זו אהבה תלויה בדבר. מה זה אהבה תלויה בדבר? זה אהבת עצמי. אהבה תלויה בדבר, זאת אומרת, אני אוהב אותך, כי אתה מספק את צרכיי. אני אמרתי לכם, אני כל הזמן חוזר ואומר את זה. אני אומר, אנשים אפילו בר מינן שמישהו נפטר להם, הם לא בוכים על המת. זה כולנו ככה. תשמעו גם את המלל של האנשים. מה אני אעשה בלעדיו? אני בלעדיו. בין אם זה האמא ובין אם זה האבא, שאף אחד לא ידע, כן, שאף אחד לא ידע צער. אבל רבותיי, זה המקור שלנו, אנחנו על זה בנויים. מה לעשות? אדם שלא ילמד תורה וימלא את עצמו במידות ודרך ארץ, המוח שלו יהיה באמת עסוק רק בעצמו. אבל אם אתה תלמד מידות דרך ארץ, הנהגה אמיתית, אתה תדע לעצמך דבר אחד. אני כאן בשבילך. אני כאן בשבילך. האישה מצידה, אני כאן בשבילך. גבר, אני כאן בשבילך. חבר לחבר, זה אני כאן בשבילך. אהבה אמיתית בין חברים זה אהבת דוד ויהונתן. מה עשה יונתן? רק נתן. יו, יונתן, יו, נתן. מה עשה? רק נתן. ביטר על המלכות בשביל דוד המלך. אבא שלו צועק על הבן נעבת המרדות כל זמן שדוד חי לבושתך ולבושת ערבת אמך, כל זמן שבן דוד חי לא תיקון מלכותך. מה אכפת לו? אני אוהב את דוד, אוהב, נותן לו את המלוכה. אתם יודעים מה זה מלוכה? כך. זה יונתן וזה דוד. אהבת אמת. הרשעים האלה ברחוב, הרשעים האלה מהטלוויזיה, שלוקחים את הפסוקים הללו, אהבת דוד ביונתן, שכתוב חמדה אהבתך לי מאהבת נשים, שחזל הסבירו אהבת נשים, זה הנשים האימהות שלנו, שרה רבקה רחל לאה, אלה הנשים האלה מדברים שם, חזל אומרים, האהבה הגדולה שלהם, חמדה אהבתך לי מאהבת נשים, אפילו שם כמה הם היו, אז הרשעים האלה לוקחים את זה למוח המעוות שלהם. כמה טיפשים יכולים להיות בני האדם. לוקחים לך סרט שקוראים לו היהודים באים וקוראים את העם. אלה אנשים שקוראים לעצמם אנשי רוח. זה חולי רוח. אנשי רוח הם קוראים לעצמם. הם קוראים לעצמם אנשים מתקדמים. לאן אתם מתקדמים? אתם מתקדמים להחריב את העולם. תסתכלו מה זה. אתם קוראים את העם, מראים להם סרטים על ימח שמו וזכרו. הם ממליצים להם על ישו, אתם מבינים? והם מורדים במי שאמר והיה עולם, הם הוגים את השם באותיותיו והם מורדים בו. והם צוחקים על משה רבנו ועל כל קדוש ויקר, תסמן שערות אנוש. אבל זה בסדר. מה זאת אומרת זה בסדר? זה קורע את הלב. אבל רבותיי, היום דיברתי עם הרב חוטה, סיפרתי לו את זה. אז הוא אומר לי, יופי! לא ידעתי, אבל אני שמח. ודאי לא שמח על זה, אבל אני שמח. תראה, רבותיי, זה אמרתי לי, זה מקום אתמול בלילה בשיעור. מצד אחד זה קורע את הלב, אבל אני שמח. למה? חז"ל אומרים על הפסוק, תוסף רוחה מגבעון ואל אפרה משובון. מה זה תוסף רוחה מגבעון? תוסף רוחה מגבעון. לפני שהאדם גובע, מת, תוסף רוחה. אז הוא בשיא הכוח שלו.
תראו, אנשים אומרים, וואלה, לא האמנתי שהוא ימות, דזר, הוא כבר, הייתי בטוח שהוא חוזר הביתה. כי רגע לפני המוות, בן אדם פתאום מקבל כוחות, שזה, זה כמו נר חזל אומרים, עשרת שבת. הנר הזה, לפני שהוא נכבה, נותן זה זינוק, ונעלם. נר השם נשמת אדם. רבותיי, כל דבר לפני המוות שלו נותן זינוק אחרון. הם לפני הסוף שלהם. הם עכשיו כבר הולכים על כל הקופה. פעם זה היה עם מסכות. היום לא נשארה שום מסכה. כל מסכה, חוץ מהמסכה של קורונה, אין מסכות יותר שם. אין, הכל פתוח. הם כבר מגלים הכל. איך נחפשו עשיו נבעו מצפוניו. הם אומרים את זה בריש גלי. על השם ועל משיחו. על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת ועל מה שאתה רוצה. על הכל. כל אחד מאיתנו, רבותיי, אנחנו צריכים עכשיו גאווה לאומית. אנחנו צריכים עכשיו גאוות יחידה. אנחנו צריכים עכשיו להתגאות ולהראות לכולם איך נראה באמת עבד השם, בן תורה. בן תורה זה לאו דווקא עכשיו אחד שלומד בישיבה. עצם העובדה שהולך לבית הכנסת, מתפלל שלוש תפילות, אתה בא לשבת לשיעורי תורה, ואתה דבוק לשיעורי תורה, אתה בן תורה. אנחנו נראה להם איך מתנהגים. אנחנו נקדים בשלום כל אדם. אנחנו נאהב כל אדם. אנחנו לא נבוא מהדרך השפלה של ריבים. תראו איך הם עושים הפגנות, בושה! רבותיי, ואני אומר לכם, הם לא אשמים. אמרו לי אתמול, אנשים עושים דברים, לא נתפס, בושה להגיד זה בית הכנסת, הפגנה על בית של ראש הממשלה, אנשים אומרים לי, מתפשטים ערבים, ועושים את הצרכים שלהם באמצע רחוב, ככה, ליד אנשים, ככה, ליד האוטו של ראש הממשלה, על האוטו של ראש הממשלה. פשטו כל, ממש כמו בעל פאור, איבדו. ואתם חושבים שהם אשמים? זה מה שקורה שהולכים אחרי תקשורת עוינת, ששונאת תורה, ששונאת מצוות. אבל אנחנו, לא, אין לנו חלק בזה, רבותיי. זה כל הסדרה אחרה. הזוהר הקדוש אומר שבזמן המשיח ישלטו בעם ישראל נגע רע. נפילים, גיבורים, ענקים. אומר, כל השעה, כל הסדרה אחרה ישלטו בזמן המשיח. אבל אנחנו קמנו ונתעודד. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, אנחנו ענן בדידן. חושך לא מגרשים עם מקלות. חושך מגרשים עם עודו. אנחנו לא נלך להילחם איתם. המלחמה שלנו היא פה. איך עשה חזקיה מלך יהודה? חז"ל אומרים שחזקיה מלך יהודה נעץ חרב בבית המדרש ואמר, מי שלא יעסוק בתורה ידקר בחרב זו. כולם שואלים, חזקיה המלך מחילה מכבודו? חזקיה המלך, מי לנו גדול ממנו? מה אתה נועץ חרב בבית המדרש? תגיד, מי שלא יעסוק בתורה ידקר בחרב. והתוצאה הייתה נפלאה. בדקו מדן ועד באר שבע, לא מצאו תינוק ותינוקת שלא הוקים מתחות תומה ותערה. אז הגיעו למעלות, אתם יודעים מה זה חות תומה ותערה, הלוואי היום האדם בן 80 ידע אותם. זה ההלכות הקשות שיש. תינוק ותינוקת היו הוקים בזה. אז כל ישראל נהיו ענקים. ולמה אתה צריך לנועץ חרב בבית המדרש? היי רבותיי, היי היי היי, תשמעו מה אמרו. מה אמרו החכמים, הסבירו כך. כך כתבו בספרים. חזקיה המלך נעץ חרב בבית המדרש, אמר לעם ישראל, תדעו לכם, אני נועץ את החרב פה, כי תדעו לכם, המלחמה שלנו זה פה, פה החרב. אתה פה לומד תורה, זה המלחמה שלך. אנחנו לא צריכים כלום. חובל עול מפני שמן. מה אומרת על הפסוק, חובל עול מפני שמן? חובל עולו של סנחרי, מפני שמנו של חזקיה מלך יהודה, שהיה דולק בבתי כנסיות ובתי מדרשות. עוסקים בתורה. חז"ל אומרים, שני חכמים גדולים היו לאומות העולם, מבנים וסגרדי ובלעם בן באור. ושניהם אמרו לאומות העולם שבאו לשאול אותם, מה עם עם ישראל? מה להזדווג להם? רוצים לקסח אותם, להזדווג בהם זה להיכנס בהם. אמר להם, תבדקו בתי כנסות ובתי מדרשות. אם אתם רואים תינוקות של בית רמה לומדים, אל תתחילו איתם, יפרקו לכם את הראש. כל שמה שאתם שומעים מצפצפים, תינוקות של בית רמה, זהו, חבל לכם על הזמן, אל תעסקו איתם. אבל תדעו לכם, ברגע שחס ושלום, קל קול יעקב, הקול של יעקב ירד, הכל פתוח, ידיים ידי עשיו. רבותיי, ידי עשיו, יש להם שני בחינות. יש אחד ידי עשיו, שזה מלחמה ממש עם רובים, ויש את הידי עשיו המסוכנות יותר, שיעקב אבינו התפלל על שניהם. הצילני נא מיד אחי, מיד עשיו. שמתם לב שני ידיים, יד אחי, יד עשיו. יש יד אחת שהוא מתנהג איתי כאחי. חיבוק, חיבוק הדוב. מישהו רוצה לקבל חיבוק מדוב? אח שלי, זה החיבוק האחרון שלך. ואתה מת. חיבוק? זה חיבוק? כפרה עליך! אתה באמת הולך כפרה. אין? ויש
את המכה של הדוב. מיד עשיו, כרשע. רבותיי, להזכיר לכם, בדיסטוריה כולה של כל עם ישראל לכל הדורות לדורותיו, החזקנו מעמד חזק מאוד בידיים ידי עשיו. שהוא הרביץ לנו וכיסח אותנו, אכלני, אממני, איקני. שרדנו בהם כוויזיציות, היינו עריות, קפצנו לאש כי עליך הורגנו כל היום, נשבנו כצון טבחה. לא פחדנו, הגשנו את הצוואר בגאווה וגאון. אשריך ישראל מי כמוך עם נושע באדוני מגן עזריך, אשר חרב גאוותיך, ויכחשו אויביך הלך ואתה על במותם או תדרוך. עמדנו בגאווה וגאון, רבותיי, את הניסיון הזה עברנו חלק. יעקב אבינו פחד יותר מהניסיון השני של ימינו, החיבוק של עשיו. בואו, מיסיונרים באים, חבקים אותנו, אנחנו אותו דבר. עזבו אתכם מהדתיים, אל תעמידו בתורה שבעל פה. יש ברית חדשה. אוי לאוזניים שכך שומעות. אוי לאוזניים שכך שומעות. אוי לדור הזה, רבותיי, אני אומר לכם, נקרא לי הנשמה, אוי, אני אומר לכם, זה משגע לי את הראש, אני לא מצליח, אני ראיתי את הדברים האלה, ואני לא יכול, אני לא יכול לישון, אני משתגע, אני אומר, מה עושים לנו, ריבונו של עולם, מה ששונאי ישראל לא הצליחו, עושים לנו פה, יהודים, רבותיי, מטיפים לנצרות, תבינו על מה אני מדבר איתכם. יהודים מטיפים לנצרות. יהודים עושים סרטונים שיש בהם צפיות של 800 ו-900 אלף צפיות על ימח שמו וזכרו. מעללים אותו וצוחקים על משה רבנו. צוחקים על תורה שבעל פה. אני לא רוצה לחזור על המילים שלהם. אני אומר לכם, רבותיי, אתמול ישבתי וראיתי, חזרתי מרוסק. היה איזה כנס, לא משנה. מה אני אגיד לכם? חיבוק הדור! זה הכי מפחיד. כאן הם הצליחו! אכלנו את הלקרדה, אכלנו את הלוקש. בוא הנה, הוא חבק אותך, אני זוכר כשהייתי ילד. היינו פחדים, היו חוטפי ילדים, כך לימדו אותנו בבית. לא לדבר עם אנשים זרים. הוא נותן לך סוכריה, אל תיקח. אל תשימו על הילד, על הכיפה שלו, את השם שלו. למה הוא קורא לילד בשם שלו, אז הוא חושב שהוא מכיר אותו, ואז הילד מתקבר אליו, והם חוטפים ילדים. היה חטיפות של ילדים. איזה פחד היה. אבל הוא נותן לי סוכריה! הלו, גם לדג שמו בתוך הפיתיון פיתה. אבל הפיתה הזאת זה הפיתה האחרונה שהוא אוכל בחיים שלו, לפני שאוכלים אותו. שמו לדג גם כן איזה תירס. הוא טיפש אם הוא יחשוב על גרגר תירס. כי עם זה הוא גמר את החיים שלו. זה מה שאומר שלמה המלך, כי חינם, זה מה שכתוב שם, כי חינם מזורה הרשת בעיני כל בעלי כנף. צדו לנפשותם. זה נראה חינם. לציפורים, בעלי כנף, מסתכלים, יש רשת של ציינים. אתם זוכרים שהיינו ילדים, היינו רוצים לתפוס עופות, היו שמים, לוקחים קרטון של, של, של תפוחי אדמה, של ירקות, של פירות, לוקחים קרש, מעמידים את הקרטון ככה עליו, והקרטון עומד באוויר על הקרש, קושרים חוט, שמים בפנים קצת דרעונים, ונכנסים, אתה מושך את הקרש, זה נסגר עליו. ציפור טיפשה. יונה טיפשה, אין לך שכל, מה את עושה? אבל אין לך שכל, יונה. אבל אתה איך יש שכל, בן אדם. חבר'ה, אתם חושבים שהם אוהבים אתכם? יש אהבה בכלל בעולם הזה שנקרא עולם ללא תורה? אני מצטער להגיד לכם. אחים יקרים, לא, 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 שאנשים, עכשיו אני מדבר לכל הצופים, יגידו, הרב אמר שאנחנו חיונים לא יודעים לאהוב, אני לא מדבר על זה. ודאי שיש אהבה. רבותיי, אני מדבר על העולם הזה של הטלוויזיה, על העולם הזה של אלה שיושבים למעלה ומושכים בחוטים. רבותיי, הם אוהבים אותך מתוקן. הם רוצים למשוך אותנו לבאר פי פחד, הם רוצים לשלוט עלינו, שתבינו. הם רוצים לשלוט עלינו. אנשים אומרים, הרבנים, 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 רגע אחד, ידידי, בוא נדבר פתוח. הרבנים, הם גוזרים גזירות, והם, רגע, כשהרב גוזר גזירה, הוא גזר את זה גם על עצמו. למה רב שעשה גזירה, כל תלמידי החכמים, כל גדולי הדורות, לכל דורותיהם, מי התנאים למעלה ועד ימינו, כשהם גזרו גזירה, הם בעצמם יישמו את הראשונים.
והם נזהרו בגזרות. ורבי ישמעאל שעבר על גזרת חבריו, הוא אמר, אני אקרא בנר בשבת ולא אתה, הוא בסוף ביקש להטות, ביקש, או יש דעה שאומרת איתה, היה בוכה, וכתב על פנקסו, אני ישמעאל כהן גדול. קראתי בשבת וביקשתי להטות, קראתי בשבת לאור הנר, ועברתי על גזרת חבריי שאמרו, לא יקרא לאור הנר שם היותה. ואני מתחייב להביא חטאת שמנה שיבנה בית המקדש. מה זה? החיים גוזרים גזרות, אל תגזור, כי מחר זה אופל גם עליך. מה זה? חכמי ישראל חיפשו כסף, חיפשו כבוד, חיפשו גאווה. אני לא מדבר על שרלטנים וכל מיני שקרנים שהם בכלל לא רבנים, הם בלבלי מוחות. ודווקא את אלה הם מביאים ברדיו. יביאו פעם ברדיו תלמיד חכם אמיתי? מה הם מביאים? מיני גורן ומיני יקר, כל מיני כאלה. הרב הזה, הרב ההוא, תראו אותו ברחוב, אין לו כיפה. אני לא רוצה להגיד לכם שמות, אבל היה איזה אחד פעם ברדיו, היה מבלבל אנשים את השכל, מוכר להם טוטים רכובים, וכולם בולעים את זה, כאילו, מה אתם עושים? עושים איזה גם שיק. מה אתם עושים? מה אתם מוכרים את השטויות האלה? מה אתם מוכרים את הבלבולי מוח האלה? מבלבל להם את השכל. היה לי תלמיד שהיה עובד איתו, הוא היה שומר, מיהוד, קראו לו חמי. אני מספר לכם דברים כבדן. אומר לי הרב, הלכתי איתו, הוא עשה ערב, אותו איש, עשה ערב בגני התערוכה. אומר לי הרב, הוא מכר לאנשים חול, הוא מכר לאנשים חצץ. אומר, אתה לא מבין, הוא הולך רב, הוא קורא לעצמו רב. והוא הולך, רבותיי, שתי נשים, הוא אומר לי, הולכות משני הצדדים שלו עם מיני, חצי ערומות, והוא מוציא מהכיפה, מהכיס שלו, כיפה מקופלת לשמונה, אתה רואה את הפסים שלה, הוא שם אותה ככה. וכולם באים, מבקשים בנו ברכות. זה אם מברך אותך, אתה מת אולי אותו יום. זה... וזה, זה, זה, אתם מבינים? את זה מה שהם מנסים להאכיל אותנו, את הלוקשים האלה. והם בסוף באים ומפילים על מי? על גדולי ישראל, להגיד עליהם, הם מדברים על הרב קניאבסקי. הם צוחקים ביהודים, באים על הבבא סאלי, אתם לא מאמינים, על משה רבנו, על יהושע בן נון, על הקדוש ברוך הוא! בואנה! מה קרה פה? רבותיי, ירדו המסכות. עכשיו מתגלה הפרצוף האמיתי. אבל אנחנו... לא לנו, השם לא לנו, אנחנו לא במציאות הזו, אנחנו לא בקמפוס הזה, אנחנו לא במלחמות. רבותיי, ידעו לכם, חושך מגרשים עם טיפה אור, ויותר אור, יותר אור, המלחמה שלנו היא פה, בתוך בית מדרש, נגביר תורה. נחזק בעצמנו את האהבה של האחד לשני, וזה יצוף החוצה. תדעו לכם, רבותיי, שכל אחד אוהב את חברו, זה מחזק עוד ועוד את נשמות ישראל. כך כתוב בספרים הקדושים. אהבת אמת, בלי, לא תלויה בדבר, אני אוהב אותך כי אני אוהב אותך, אני רוצה את טובתך, ואני רוצה לעזור לך, אני רוצה שיהיה לך טוב, ואני שמח בשמחתך, וכואב לי שכואב לך. זהו. מכאן תצא המלחמה שלנו. לא במקלות, ולא בכחניתות חלילה, ולא בכללות, חס ושלום. אני לא יורד לרמה הזו. הם יעשו ככה וככה, ואנחנו בשם השם אלוקנו נזכיר. לא צריך כלום, רק תלמד תורה, רק תתחזק, רק תחזק את האחרים, תלמד עוד איך מתחזקים באהבת רעים, תלמד עוד איך מתחזקים באהבת השם, תלמד עוד, תחזק עוד. יש ספר רעך כמוך, תפיץ אותו, תן לאנשים להכיר את הקדוש ברוך הוא. מה אנשים יגידו, עכשיו הרב רוצה לעשות לעצמו קמפיין על הספר? רבותיי, אני נמצא פה ליד אחד. אני לא משקר. אני לא מחפש כבוד. אני לא מחפש רייטינג ולא דאווין, וזה הדבר האחרון. השם יודע כמה שזה לא מעניין אותי. האמינו לי, האמינו לי. השם יודע מה אני אומר לכם. כמה שניתי את הפרסום בחיים שלי, רק השם יודע. רק השם יודע. הלך למקומות וכולם מדברים איתי, ומראה רב, הרב, אני נבוך, אני אומר, עזבו אותי בשקט. מה אתם רוצים בחיים שלי? מה עזבו אותי בשקט? לא רוצה שתקיעו, לא רוצה... אין לי כוח לדברים האלה. נקקים לך את הידיים, תעזר אותי בשקט. אני אומר לכם את האמת, אני לא בכיוון הזה, אני לא שם. אנשים חושבים, זה קמפיין לספר. אז בואו נתחיל מזה ש... קודם כל, אני לא מרגיש שזה ספר שלי. למה אני כתבתי משהו מדידי, זה שלי, זה הכל של השם, זה תורת השם. זה לא שלי. דבר שני, אני יודע שהכל סייעתא דשמיא בספר הזה. דבר שלישי, רווח מהשקל בספר הזה, אין לי שקל אחד. יש אנשים מוציאים ספרים, ובצדק מגיע להם, הם מרוויחים כסף מהספר. אני לא מרווחתי שקל על שום ספר מכל שלושת הספרים שהוצאתי, כלום, זה הכל הולך לישיבה.
זאת אומרת, רבותיי, שלי יש פה דאגה נטו שהספר הזה יופץ כדי שאנשים, מצידי, אתם יודעים מה? הייתי מוכן שהשם שלי לא יהיה כתוב על הספר. איך אני? לא צריך. אל תכתוב את השם שלי. שלא ידעו מי זה, תלמדו את זה. אני מרשה לכל אחד, רבותיי, קחו פלסטר הבית, שימו על השם שלי, תעלימו. לא משנה מי זה. תלמד בזה. תכיר את הקדוש ברוך הוא דרך החבר שלך. ואהבת לרעך כמוך, אני השם. מי שיבין מי זה החבר שלו, איזה נשמה תמונה בשני, כמה אני צריך לאהוב אותך, הוא יבין מה זה אני השם. זה הדרך, חז"ל אומרים. דרך ואהבת לך כמוך, אני השם. זה המדרגות, אי אפשר לדלג עליהם. אין מציאות בעולם של אהבת השם בלי אהבת החבר. אין דבר כזה. בשביל זה הקדוש ברוך הוא תלה את זה בזה. אז מה אנשים מספרים? רבותיי, מרן הרב עובדיה היה בוכה על כל יהודי. על כל יהודייה, על כל כאב, על כל חייל בר מינן חלילה שנפל, על כל חייל שבוע היה בוכה דם. תראו לי מישהו אחר מכל הבלבלי מוחות האלה. הוא פעם בכה על חייל, מעניין את הסבתא שלו. מי יכול לקבל לב כזה חנון ואוהב אם לא גדולי ישראל, אלה שהוגים בתורה, מי שמכיר את התורה באמת. הם צוחקים על התורה שבעל פה. טיפח רוחם. עפר לפיהם, רעים וחטאים, איך מעיזים לדבר, על מי לא? איזה ליצנות עושים. זה השיטה. אתם יודעים, לבוא פייר פייט, אחד מול השני, לשבת מול תלמיד חכם רציני ולעשות איתו מה שנקרא דיון אמיתי, הם יודעים שהם יפסידו, אז מה עושים? פטנט הכי טוב, כמו שעשה קורה. עושים ליצנות מדברי תורה. צוחקים על ציצים, צוחקים על מזוזה. ועל ידי צחוק קונים את הלב של כולם. ובפרט, שזה לא כמו אצל קורח, יש להם פור על קורח. אצל קורח זה עוד היה דור דעה שכולם מכירים את התורה. פה רבותיי, הם צוחקים על התורה לפני אנשים שלא מבינים בתורה בדיוק כמו שאני מבין בהנדסה גנטית. אותו דבר. כמו שאני מבין בחלליות. זה בדיוק היחס. מה זה הנדסה גנטית? חוץ מלהגיד את המילה, אני לא יודע כלום. הם יודעים תורה, דתיים, שערות פה, זקן, זהו, זה תורה. מה זה תורה? רב, מה זה רב? הם רבים עם כולם. מה הוא יודע מהחיים שלו? מה הבעיה לעבוד עליך? הרי משהו ימכור לך. יש אנשים, לא יודעים מה זה קבלה. בא אחד, אומר להם, אני מקובל. מי שלא מבין מה זה קבלה, כתוב בשער הגלגולים. איך שאמרת את המילה שער הגלגולים? זהו, אתה כבר מחיים מתים. תראו בשער גלגולים. הוא אמר שער גלגולים. גלגולים, הוא מתגלגל במיטה כל לילה. גלגולים, הוא יושב מלא גלגולים. ואנשים אוכלים את הטוטים האלה. הוא אומר להם, כתוב בשער רוח הקודש. הוא לא פתח את הספר הזה בחיים שלו. הוא אומר להם, תראו, לפי הספירה, הוא לא יודע לספור עד 10. אני אומר לכם, הוא לא יודע לספור, הוא אומר ספירה. הוא לא יודע כלום. ואנשים, וואו, איזה שיעור, אני אומר לך, קבלה! הבנת משהו? לא, זה היה עמוק. כמה אתה יכול להיות שוטה, תגיד? כמה אתה יכול להיות שוטה? הרי אתה לא מבין בזה, אז מה אתה הולך לשמוע אותו? אולי הוא מוכר לך את תותים, אולי הוא עובד עליך בעיניים. בדרך כלל מי שמדבר, ודאי ידעו לכם, מי שיודע קבלה, לא מדבר. ומי שלא יודע, מדבר. איסתירה בלגינה קישקיש ככה, בפרט, הוא לא מדבר את זה לפני המון העם. מה יש לך לדבר עכשיו לפני אנשים שעוד לא יודעים איתו לידיים? כתבו המקובלים. מה כתבו המקובלים? תגיד לי קודם כל מה כתבו הפשטנים, איך הגעת למקובלים? מה כתבו המקובלים? מה כתבו הפשטנים? דבר איתי, איך נוטלים ידיים? כתוב שצריך להתחיל מלמעלה. מה אתה מתחיל מלמעלה? מה הסיפור הזה? רבותיי, מישהו פעם אמר לי, הייתי בשיעור קבלה, היה רב שם מקובל. עניין אותי, אמרתי לו, מה הוא אמר? הוא בכלל, בכל שיודע. אמר לי, הוא אמר גימטריות. אמרתם, גימטריות זה מקובל. אתם מבינים? תבינו כאילו איפה... מה אתה? אתה יודע מה זה ספרי קבלה? אתה יודע? איזה עולם נפתח לפניך שם? איזה... זה להתעלב שם! אז... מבלים את המוח, ואנשים אוכלים, בולעים את השטויות הללו, כאילו, בנה, מה הולך כאן? מה הולך כאן? יש לנו מספיק מסירות נפש לעצמנו, לילדים שלנו, לבית שלנו, לסובב אותנו. מסירות נפש לתורה של הקדוש ברוך הוא, מסירות נפש לחבר, לעמית, לשכן, לא משנה למה. לעזור! מוכנים לוותר בעד ילדינו, בעד הסובב אותנו? שיהיה בריא. איפה דביר? הוא נמצא פה, השם ישמור אותו. הוא, השם ישמור אותו, מגיע לו הרבה יישר כוח. הוא כל יום שלישי לוקח אותי כבר שנים לשיעור ביהוד.
השם יאריך ימיו בטוב, שיצליח בכל מה שהוא עושה. זה מסירות נפש. אז אתמול בחזור השמיע לי כשיעור של הרב בוצפי, השם ישמור אותו. הרב בוצפי, תדעו לכם, זה יהודי קדוש וטהור. זה משפחה של... הוא מלא תורה וקדושה וטהרה ברמות שבאמת זה... זה משרידי דור דעה. הוא ראה דורות של כל קדושי עליון. אבא שלו זה היה רבי סלמן מוצפי, על אבא שלו זה היה אחד המקובלים הענקים בירושלים. יש פה משהו מספר. אתה יודע, בוא שמעתי סיפור הזה, נדבי לי עשה הרבה. אומר, אבא שלי, כל שנה הוא היה בית כנסת של מקובלים בירושלים. והם היו מקסים שם את התפילות בימים נוראים בפרט, או שנה ויום כיפור, עושים את התפילות לפי הקבלה. היו מכוונים. ואבא שלי היה אחד מהמכוונים שם. היו מתפללים, הוא אומר, ביום כיפור, אין הפסקה. מהבוקר, מעלות השחר, 4 בבוקר, עד מוצאי הכיפור. מי שראה פעם קצת של מקובלים, ברוך 18 דף. אתה 30 דף. אומר, אבא שלי חודש לפני. מראש חודש אלול אי אפשר לדבר איתו, היה נסגר בחדר והיה חוזר ומשנן את הכוונות, והיה לוקח איתו 30 ספרים של קבלה, שאם יש לו שאלה פה ושאלה שם והוא בודק את עצמו וטק וטוק וטק, הוא אומר, הוא היה אי אפשר לדבר איתו. תקשיב אותו, אומר, אז אני הייתי בן 5, כמה ספר הרב מוצפי, הרב מצוין מוצפי, השם ישמור, הייתי ילד בן 5 והלכתי עם אבא לבית הכנסת להתפלל את התפילה של ימים נוראים. בעלנו בראש השנה, טוב, אני מסתכל בתפילה, בהתחלה היה לי קשה, פתאום אני רואה, אתה קדוש ובכה קדוש, אני רגיל, הקדושים יכולים ללכת לסדר, וקדושים על הקדוש, פתאום ובכן, התקדש ובכה השם אלוקינו, ובכן, ובכן, ובכן. טוב, התגברנו, לאט לאט אתה בחרתנו כבר יותר קל, הסתדרתי, ובסדר, רובה עבר. הגיע 10 ימי תשובה, המלך הקדוש, המלך המשפט וכו'. אומר, יהיה יום כיפור, ואבא נותן לי יד. ועוד פעם, הוא היה בתוך הלימוד של הכוונות וכו'. לא צריך לך ברותיי, אדם מתכונן חודש שלם כדי לעשות את הכוונות האלה. תראו איזה עבודה. בואו תשמעו מה זה מסירות נפש. אומר, הגיע יום כיפור, פתחתי את הסידור, וחשכו עיניי, אומר הרב מוצפי. אני בילד בן 5, ואני לא מבין, רגע, זו תפילה של ראש השנה או כיפור. אני רואה משהו דומה לכיפור, ראש השנה, משהו מסובר. ואני מדפדף, דפדף, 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 פותח, סוגר. אומר, אבא שלי באמצע הכוונות קולט שאני, הבן שלו בן 5, לא מסתדר עם התפילה. הניח צידור הכוונות, התחיל להתפלל רגיל, סיים את התפילה, הניח צידור הכוונות, סליחה, התקדם לכיוון שלי, לאיפה שאני הגעתי, והתפלל איתי מילה במילה, ויתר על הכוונות עד סוף תפילת 18. הוא ויתר על התפילה שלו, על כל מה שהוא הכין חודש, כי אני ערב לבן שלי שידע להתפלל. ילד בן 5. אומר, אתם שומעים מה זה הדבר הזה? זה מטורף. אומר, היו שישאלו, רגע, תראה לו עם האצבע, מה אתה מפסיק? תמשיך עם הכוונות. אבל אבא שלי, הוא אמר, היה מוכן למסור את כולו כדי שהבן שלו ילמד תורה. מסירות נפש. זה מטורף, אתה מתכונן חודש ואתה, טוב, לא משנה. חיכיתי לרגע הזה. אז אומר, פעם שהייתי בבית הכנסת אחרי שנים, אז הייתי ילד, עשיתי איזה מעשה שובבות בבית הכנסת, אבא שלי תפסתי מהאוזן, סיבב לי אותה ואמר לי, בן ציון, תעשה כמו שצריך, תתפלל כמו בן אדם, תשמור על קדושת בית הכנסת, אל תשכח בחיים שלך שאני הפסדתי שנה אחת בשביל ללמד אותך להתפלל את כל הכוונות שהכנתי חודש שנה. אומר, מאותו יום הייתי כמו מי שכפר הושד בבית הכנסת. כמה אבא צודק. אתם שומעים מה מדובר פה? איזה אנשים. מי זה האנשים האלה? איפה? תראו לי. שמה? השחקנים של היהודים באים? הייתי עמום, ראיתי שם. כשאני הייתי ילד, סיפרתי להם אתמול. אני זוכר, בעוונותיי הרבים. היה בטלוויזיה תוכנית שקראו לה זהו זה. זהו זה ולא אחרת, מים סוף עד ים כנרת, בקיבוץ, בכפר, בכרם, זהו זה ולא אחרת. זהו זה, אל תהיה כזה, קום וצא מזה, בקיצור, מלא הלכות שם.
היה שם שני שחקנים שאני לא אשכח אותם בחיים שלי. מוני מושונוב ושלמה ברבא. ודאי אתמול אני רואה שאחד מהאנשים הכי בולטים, הבמאים הגדולים, השחקנים הגדולים בסרט הזה יהודים באים, זה מוני מושונוב. אני עושה ככה. זהו זה ולא אחרת. זהו זה, זה הפרצוף. הנה, זה שסיפר לך את כתבו את כפר, כנרת, כאילו תוכנית תמימה, תסתכל לאן הם רצו להוביל אותך, מי זהו זה, עד אז זהו זה, אין תורה. זה מטורף. אני אומר לכם, אני קיבלתי את הסתירת לחי של הפרצוף לחיים שלי, אני אומר, אמרתי אז, בתור ילד, מה יש בזה? אני אומר, מה יש בתוכנית כזו? רק היום אתה מבין איך נחפשו עשיו, נעברו מצפוניו, לאן כאן הם רצו לקחת אותנו? מה הייתה המטרה הסופית? הפתרון הסופי! להבדיל כמו שבגטו, שם באושוויץ, קראו לזה הפתרון הסופי! מבחינה גשמית, פה יש להם הפתרון הסופי מבחינה רוחנית. רבותיי, לקחת אותנו לשמד! אנחנו חייבים להתעורר, רבותיי, והאחדות שלנו היא הכי חזקה. שאנחנו נתאחד סביב עצמנו, ואנחנו נעשה להם מה שנקרא חסימה בגוף, מה שנקרא חסימה בגוף. אני לא מחובר לטלוויזיה שלכם. אני לא מחובר לאינטרנט שלכם. אני לא רוצה את התוכניות שלכם. אני לא רוצה להיות קשור אליכם. כל מה שקשור אליכם בשבילי זה פס אדום, אני לא מתקרב לשם. או, רבותיי, כשאנחנו נהיה מאוחדים, כמו שלהבדיל הם בשביל לעשות את העבירות שלהם, בשביל להפוך את העולם הזה לעולם רע ומר, ולקלקל את כולם בעבודת השם, הם מתאחדים הרשעים. חיבור לרשעים רע להם ורע לעולם. כינוס לצדיקים, חיבור לצדיקים טוב להם וטוב לעולם. רבותיי, אנחנו צריכים לעשות חיבור לצדיקים, כינוס לצדיקים, כנגד הכינוס של הרשעים. הם התכנסו, אנחנו נתכנס. לך כנוס את כל היהודים. אמן עשה כינוס עם חשבי ראש, ועם שונאי ישראל, ועם עמלקים, ועם זרש. עכשיו תורנו, כינוס לצדיקים. לך כנוס את כל היהודים. תעשו אחדות! המפוזר ומפורד, אין המפוזר ומפורד. קמצא ובר קמצא, חרוב ירושלים, פירוד הלבבות. זה החורבן. רבותיי, אתם יודעים למה הולכים לשלוט עלינו? אתם יודעים, אם כל החרדים היו יד אחת, אף אחד לא יכול להתעסק איתנו. ספרדים, אשכנזים, תגיד לי, אתה לא מתבייש? מה אתה אשכנזי צוחק על ספרדים? מה אתה ספרדי שוחק על אשכנזי? אתה בחרת את הגלות שלך היכן להיות? תשמעו, תשמעו, אני רוצה לספר לכם סיפור. שמעתי אותו שלשום. איזה יום זה היה? יום שני בלילה. יום שני בלילה, חזרתי מקניות, אני ברדיו, בקול ברמה, אני שומע את חיים ולדר. מה קול ברמה, נראה לי שזה היה. חיים ולדר, סופר, רבי חרב חיים ולדר, השם ישמע אותי. ספר סיפור ששלחה לו בחורה אחת. תקשיבו טוב. היא כותבת לו, אני בחורה בת 22. אני רוצה לספר לך סיפור שאף אחד לא יעמוד לי, מול הסיפור הזה באדישות. תקשיבו טוב, אחים יקרים. אבא שלי חסיד. חסידים מתחתנים בגיל 18. הבנים, 18. מי שלא התחתן עד גיל 20, 21, נקרא רווק זקן. 22 זה נקרא בחור מבוגר מאוד. זה אצלהם פדיחה כבר. מה שאצלנו בגיל 30, זה עוד בסדר, ככה אתה יודע, ספרדים מתחתנים, חופשי, 22, בישיבות הליטאיות והספרדיות, 22, 24, עדיין זה נורמל, 25. שמה, 25 זה עבד עליו קלח. אני אומר, את אבא שלי, כמה שהיה חסיד, יום אחד נכנס לשיעור של מרן הרב עובדיה, עליו השלום, בירושלים. נכנס לבית כנסת. ישב, שמע את השיעור, מוצא שבת, כמעט התעלף. בואי נדע, מה זה הדבר הזה? איזה שיעור! איזה ידע! איזה הומור! ומצחיק את האנשים, ונותן להם לפקוד, ונותן להם... וכולם ככה, הוא שולט בהם כמו... השתגע! ובדיוק היא אומרת, אז היה אז... הימים של בין המצרים. אבא שלי שומע את הרב עובדיה, זה היה אחרי תקופה שהוא היה בא לשיעורים, אז זה היה ימים של בין המצרים, אבא שלי שומע את הרב עובדיה, ופתאום הרב עובדיה אומר, בששעת הימים, לא מתקלחים אשכנזים ומאיו, מתקלחים. ואנחנו, מראש חודש, מי שבוע שחל בו לא מתקלחים.
אם אין שבוע שחל במתקלחים. אמר הרב, תראו, מה זה? לא להתקלח כל תשעת הימים. מה זה אשכנזים, הולכים ככה, איזה ריח, זה לא, כבוד של תורה, זה להתקלח! מה זה? עכשיו, הוא אומר, אבא שלי, הרב עשה את זה בהומור, וזה בעיה, אומר, אבא שלי צחק. אשכנזי, הוא צחק. אבל פתאום הוא קולט שהוא הסתובב, אבא הסתובב, והוא קלט שפתאום כשצוחקים אחרים קצת מסתכלים עליו. אז תמיד הוא קצת כזה דרך, ורגע. נגמר השיעור. היא אומרת, איך שהסתיים השיעור, הרב עובדיה אומר לאזור שלו, תקרא לזה אשכנזי הזה שיבוא לפה. תקשיבו טוב, הרב עובדיה אומר לו, אני מבקש לך מחילה, שלא תחשוב חס ושלום. אומר, אני ילד, הרב עובדיה בא אליי, שלא תחשוב חס ושלום, אני צוחק. כזה אני צוחק, כזה אני צוחק על כולם, ספרדים, על איטאים, אשכנזים, על העיראקים, זה סתם בשביל השיעור. אבל תדע, אני אוהב אותך. אני לא, חס ושלום, שם ישמור אותך, שלא תקפיד עליי, תקשיבו טוב. זה אומר, הרב, חס ושלום, הכל בסדר. כבוד הרב, ועכשיו אומר, אני לא הייתי מאמין, גדול דור, מתייחס לאיזה ילד בן 22, אני יודע, מה אתה רוצה בכלל? אומר לו, הרב, אם אני כבר זכיתי לדבר עם הרב, יש לי צרה. צרה? מה יש לך הצעה? אמר לו, הרב, אני כבר בן 22 ולא נשוי. 22 ולא נשוי? חשבתי שאתה בן 80, מה אתה בן 22 ולא נשוי? אמר לו, הרב, אצלנו החסידים זה... ואלה אשכנזים, אומר, חסידים, אלה שתהיו בריאים, ממהרים להתחתן, טוב שלא התחתנו אותך בברית מילה שלך. תגידי, הרב, עובדיה זה. טוב, מה אתה רוצה? הרב, אני רוצה ברכה להתחתן. מה הרב, אתה רוצה סגולה? אני יודע שאתם אשכנזים לא מאמינים בסגולות. אתה רוצה סגולה? אמר לו, כן. אמר לו, עכשיו, תיסע לקבר של אור החיים הקדוש, תקשיבו טוב. תתפלל שם על זיווג, קח אבן מעל הקבר שלו, שים בכיס. שתקבל את השידוך, תחזור לשים את האבן חזרה. רבותיי, תקשיבו ואתם לא מאמינים. אומר מיד, אבא שלי לקח מונית מהשיעור של מרן הרב עובדיה, נסע לקבר של אור החיים, הקציון של אור החיים הקדוש, התפלל, חצי שעה, בכה, לקח אבן, שם בכיס. איכשהו מגיע הביתה, מגיע הביתה. אמא שלו אומרת לו, תשמע, יש איזו הצעה, צריך לבדוק אותה, אחר מה נהיה. מחורת, בדקו את ההצעה, מחורת ההורים נפגשו, צריך אצל החסידים, כבר דיברו על כסף, סגרו הכל ביניהם, זה לפני שהם נפגשים. אבא שלי נפגש, וההורים אמרו, הלילה עושים וורט. זאת אומרת, 24 שעות, הבן אדם מאורס. תקשיבו טוב! ההוא, ברבונו שלו, מה הולך כאן? נסע לקבר של אור החיים, נחזיר את האבן! מגיע מוצא שבת, הוא בא לרב, כמו לרב, התארסתי תוך 24 שעות. אומר, לא ראיתי את הרב בחיים כזה שמח. מזל טוב, מזל טוב. אומר, נתן לי כפות. אומר, הצוואר, עוד מעט עף לי הראש מהגוף. פעם, פעם. ואני אשכנזי, כל האצבעות של הרב נשאר לי פה. טוב, נגמר. והבחורה כותבת, תקשיבו טוב רבותיי, אם אתם חושבים שהסיפור נגמר, אתם התבלבלתם. אבא שלי התחתן, נולדו לו 10 ילדים. ואני בת, ובת זה הרבה יותר גרוע. ואני נשארתי רווקה גם עד גיל 22. אין הצעות, לא הולך, מה שבא הכל נופל. אבא שלי החליט, אבא שלי היה חסיד גם של האדמו"ר שלו וגם של הרב עובדיה. אנחנו, היא אומרת, היום גרים שכנים של הרב עובדיה, זאת אומרת, ליד הקבר, ציון של מרן. אבא שלי החליט שהוא עושה את הסגולה בשבילי, אבל לא אצל ארוחה עם הקדוש, בציון של מרן הרב עובדיה. הוא ירד לציון של הרב, התפלל, לקח אבן, שם בכיס. אני חוזר את הביתה, תקשיבו טוב, אתם מקבלים צממורת. אני חוזר את הביתה. יש איזו הצעה, אומרים לי. אבא התקשר לחבר לברר על אותה הצעה, תקשיבו טוב. והחבר אומר לו, יש לך בת? ואתה מברר הצעה מישהו אחר? מה עם הבן שלי? יעני ישיר, ככה. ומה עם הבן שלך? יש לך בן? אומר לו, כן. נו? הוא אומר, בלי להתבייש, ככה. אמרתי, טוב, תן לי לברר. ביררתי. הבחורה מספרת, נפגשתי איתו באותו יום, וישר שראיתי אותו, ידעתי שזה הוא. והוא ידע שזו אני. אמא, בהתחלה אמרה לי, לא מוכנה פגישה אחת, היא רוצה שניים. אצלהם יש פגישה אחת. אמא אמרה, רוצה אחרי שתיים. חזרתי, אמרתי לאמא, אמא, אין צורך בשני פגישות. ואמא אמרה לי, זה יום חמישי. וביום חמישי, אנחנו לא עושים וורט. אז אנחנו הולכים את זה ליום ראשון. אבל, תקשיבו טוב, הצד של החתן התקשרו,
אמרו, אנחנו גרים רחוקים מכם חצי שעה מבכם, ירושלים אלינו. אנחנו באים, הגיעו באחד בלילה ועשו וורט. 24 שעות, הבת התחתנה. אבא הלך להחזיר את הקבר לציון שמרה לרב עובדיה. אתם שומעים מה זה אהבת ישראל של הרב? כמה הוא רצה לתת לו בן אדם הזה מכל הלב כדי שלא ירגיש נפגע. אשכנזים, ספרדים, מישהו מאיתנו בחר באיזו גלות להיות, תגידו לי את זה אתם. כמה זה כואב וכמה זה מכוער וכמה זה לא מתאים וכמה זה לא ראוי. אנחנו עומדים אותה תורה, מניחים תפילין, אותם תפילין, קוראים באותו ספר תורה. אחים אנחנו, צבעי האור שלנו משנים. אחים יקרים, אחרי שהם מתים, כולם מקבלים אותו צבע באור, תאמינו לי. הכל נעלם. כל הקווים מתשתשים. אנחנו חייבים להתעורר ולפתוח את העיניים ולדעת לראות את השונה והאחר כאילו הוא לא שונה ולא אחר, כי הוא באמת לא שונה ולא אחר. צבע זה לא העניין. מבטא גם לא העניין. מה כן? עם ישראל כולם זה נשמה אחת. יחידה אחת. מי כעמך כישראל גוי אחד בארץ. יש מישהו פה שיכול להגיד מילה רעה על הרב שך כי הוא היה אשכנזי? שינסה. על הסטייפלר? יש איזה אשכנזי שידבר על אור החיים הקדוש כי היה ספרדי? או על הרמב״ם? אה? או על הריף? או על הראש? על מי? יש מישהו שיכול לפתוח את הפה שלו על גדולי ספרד, לדבר על הבן איש חי עליו השנה? על רבי סלמן וצפי עליו השנה? על הרב צדקה? על גדולי העולם? מישהו יכול לפתוח את הפה שלו? מה השטויות הללו? מה? כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, כולנו בני איש אחד נחנו. אין בינינו שום חלוקה. אין בינינו שום דבר מפריד. רבותיי, כשאנחנו נתאחד, תדעו לכם, אף אחד לא יוכל עלינו. אני אמרתי לכם את זה פעם. המדרש מספר שאבא אחד לפני שנפטר קרא לבנים שלו, לכולם מסביבו, אמר להם, תביאו לי זרדים. זרדים, אתם יודעים, נשברים ככה. אמרו לי, אמר להם, תביא לי זרד אחד. אמרו, כנראה אבא שלנו השתגע לפני המוות שלו, כנראה שעמם לו. שבר אותו. תביאו לי שתיים, שבר אותם. שמו לו 10, הוא לא הצליח לשבור. ביקש מהבנים, לא הצליחו לשבור. אתם יודעים, זה נראה קל. יש דברים שנראים קלים. פעם מישהו אמר לי, סתם לצורך ההמחשה, נראה קל. מישהו אמר לי פעם, תגיד, אתה יודע מה זה הטב של כביסה? כן, מקל כביסה. היום כבר בדור שלנו לא מכירים מה זה, יש מייבש כביסה. אנחנו עם לדים, תולים כביסה, שמים מקל, מקלות כביסה, הטבי. פתחתם פעם הטב של כביסה? קל מאוד, טק. מישהו אמר לי, מה נראה לך? כמה זמן אתה יכול להחזיק את הטב פתוח? עשי לו, כמה אתה רוצה? 10 שעות? הוא יתעלם ויצרוק, הוא יקן. בוא תחזיק 2 דקות. רגע, אתה זוחק עליי? אמר לי, לא. אותה החזקתי. 10 שניות, כלום, 20, כלום, חצי דקה, התחיל להרגיש נמלים קצת. 45 שניות, אני מרגיש שיירות של נמלים. דקה, אני מרגיש כבר שוקר קצת. דקה וחצי, רבותיי, דקה ו-40 שניות, עשיתי ככה, כאילו מישהו נשך אותי. נראה כאן, נכון? נראה. לא כמה שנראה כאן, הוא באמת כאן. בבית עשיתי לילדים מקרונים, אמרתי, מה זה? תראה איזה דקי. תפסתי את כל החבילה, עשיתי ככה. לא מצליח לשבור. בוא, אין לה, מה קרה לי? פסו לו ככה. אין, לא הצלחתי לשבור. הייתי חייב לחלק אותם ולשבור אותם. רבותיי, מי שרוצה להפיל אותם, את מה עושה? יחלק ליבם, עושה חלוקה, שיטת הסלמי. מפריד בינינו ואז מרסק אותם. להפרק אותנו כשאנחנו שלמים אף אחד, אין אחד בעולם שיכול לעשות את זה. אני מפחיד להגיד, אבל אפילו הבורא לא יעשה את זה. כי הקדוש ברוך הוא אומר, חיבור עצבים אפרים, חבור עצבים אפרים, הם מחוברים ביניהם, העצבים, אפרים, הם עצבים, הם עובדים עבודה זרה, עצבים כסף זהב, ואנחנו, שהוא אומר למשחית, עזוב אותם. יחלק ליבם? אתה ישם, ישם. יש חלוקה? קרא אותם. תבינו, מגדל בבל, הקדוש ברוך הוא, איך הורג אותם? הוא אומר, הפה ליועץ, רבי לי איזה פאפו עליו שלו. איך הרג אותם? עשה ביניהם בלגן, דלבל את שפתם. למה צריך לבלבל את שפתם? אתה עושה שתבלע אותם האדמה כמו את קורח.
לא! כי הם היו באחדות, כל הארץ, צבא, אחד ודברים אחדים. וכשהם היו באחדות אי אפשר לפגוע בהם. מה שכשהוא בלבל שפתם, נהיה מלחמה, נהיה מחלוקת, לקח אותם. זה הכל. שיעקב אבינו רבותיי, ויצא יעקב מבאר שבע, וילך הרעלה, ויפגע במקום, וילן שם גבעה השמש. ויקח מאבני המקום, ויצא מראה שותה, וישכב במקום ההוא. איפה הלך לשכב? בבית אל, איפה זה? זה היה מקום המקדש. הוא לקח מאבני המקום, וכך כתוב, האבן אשר שם מראה שותה, שואלים חזל, כולם מכירים את הרעשי הזה, זה ילדים, לומדים את זה ילדים. ילדים שלומדים בתלמוד תורה יודעים את זה. אבל יש ילדים שלומדים אותם שטויות. רבותיי, אתם לא מאמינים. חוזר של משרד החינוך מכריח משנה הבאה בשיעור תנ"ך להראות לילדים את הסדרה על התנ"ך היהודים באים. תבינו על מה אני מדבר איתכם. זה הסדרה שתלמד אותם מה זה תנ"ך, לצחוק על משה רבנו, לצחוק על הבורא. הבנתם? אני אמרתי לכם פעם, מישהו ניגש אליי ביהוד לפני איזה 15 שנה. ניגש אליי ביהוד, הוא אומר לי, הרב, אתה חייב לדבר את זה היום, שמעת, רוצים לבטל את לימוד התנ"ך בבית הספר החילוניים, אוי ואבוי. אמרתי לו, ברוך השם! אמר לי, מה? מה אתה אומר, הרב? אמרתי לו, ברוך השם! אמר לי, למה? לפחות ללמדו תנ"ך, אמרתי לו, בשיטה שהם מלמדים, הלוואי שלא ילמדו. מה הם מלמדים שם? ליצנות! אז ילד שלמד בכיתה א' או בתלמוד תורה, אז הוא יודע שביקח מאבני המקום בהתחלה כתוב, ככה כתוב האבן, אומר רש"י, מלמד שכל האבנים היו מריבות זו עם זו, עליי יניח צדיק את ראשו. כל אבן רוצה יעקב אבינו עליי. מה בסוף? רבותיי, אלה היו לא סתם אבנים, אלה היו אבנים עם לב אדם. חז"ל אומרים, יש אבנים עם לב אדם, יש אנשים עם לב של אבן. אלה היו אבנים עם לב אדם. הריב שלהם נבע מתוך אהבת השם ואהבת תורה. מי שהריב שלו הוא לשם שמיים, מחלוקת של השמיים סופה להתקיים. האבנים האלה נעשו אחת. הם עשו שלום ונהייתה אבן אחת. ועל המקום הזה נבנה בית המקדש מאחד הלבבות. שבתוך אותו מקום רבותיי היה שם עומדים צפופים ומשתחווים רווחים. קראתי היום באיכה רבתי, יש מגילת איכה במדרש רבה. ישבתי אחרי הצהריים וקראתי באיכה רבתי. אני אומר לכם, אתם לא יכולים להאמין, זה נשמע הזיה, אבל זה חז"ל. הוא עושה שם חשבון, אומר, אתה יודע כמה כהנים היו בירושלים באותה תקופה? וכמה עם ישראל היה באותה תקופה? הוא עושה חשבון, הוא אומר, תראה, ביקש אגריפס המלך לדעת כמה אנשים יש בירושלים. בירושלים, רבותיי, בירושלים. לא בארץ, בירושלים. והיה, אמר להם, כל אחד שעושה קורבן פסח, שיביא לי קוליה אחת, קוליה. והביאו לפניו 600 אלף זוגים של כליות. מיליון, כפליים כי יוצא מצרים, אומר המדרש. 1,200,000 כליות. אוקיי? אומר המדרש, וכמה אנשים נמנים על כל קורבן פסח? לפחות 6 או 10. ויש אומרים, אומר המדרש, 100. רגע, אם זה 10 כפול 1,200,000, זה 12 מיליון גרו רק בירושלים. אתם תראים לעצמכם כמה אנשים עלו מכל ארץ ישראל לירושלים בחגים, ברגלים? 20, 30, 40 מיליון? וכולם נכנסו לתוך בית המקדש ועומדים צפופים ומשתחווים רווחים. איך משתחווים? אם אתה תשים היום פה בבית הכנסת פה אנשים שיעמדו צפופים להשתחוות בעמידה כמו שאנחנו עושים את הכנס בראש של חבר שלך, בום, אתה תשמע רסיה. שמה ההשתחווה זה בפישוט ידיים ורגליים. בואי נה, בואי נה, בואי נה, הרב, תהיה רציני, דבר דברים הגיוניים. אתה! מה אתה? כולם נכנסו, איפה נכנסו? אתם יודעים מה הדבר שהכי מעצבן אותי בחיים שלי? הכי מרגיז אותי וחורה לי? שאנחנו לא מאמינים. שאנחנו פתאום נעשינו חוקרים. והכי מרגיז אותי, שטויות שמוכרים לנו טוטים בטלוויזיה, בולעים הכל. מה קרה לך? המדע אומר. בואו רבותיי. חז"ל אומרים שכשיעקב אבינו שכב באותו מקום,
הקדוש ברוך הוא קיפל את כל ארץ ישראל מתחת לראש שלו. נו באמת, כל ארץ ישראל מתחת לראש שלו, איך? הגיוני או לא הגיוני? מה תגידו לי? לא הגיוני. אוקיי. אתם יודעים שהמדע אומר שכל המסה של כל כדור הארץ כולו, מבחינת אטומים, זה קופסת גפרורים. וואלה! וואלה! תשמע, אם המדע אומר, שמתם לב כמה אנחנו מטומטמים? מה קרה לך שמדעי? אומר לך כתוב בגמרא? אלא, תהיה גיוני, נו, חייה, אתה גיוני. המדע אמר קופסת גפרורים, קופסת גפרורים, תביא מצית. הלו, אתה צריך רק להשפוז. אנחנו משוגעים. רבותיי, אני רוצה להוכיח לכם שאנחנו משוגעים. בא איזה מטומטם, קורא לעצמו לא יודע מה, מדען כופר בבורא יתברך, בבל את השכל, it's a long story, זה עולם קיים מיליוני שנים, מיליארדי שנים, וואלה אתה, יא קוקו, לא דורך על האדמה הזאת, עוד מעט היא בולעת אותך, 70 שנה אתה לא פה, אתה בלבל את המוח, אתה מתחיל להחליט לי כמה העולם קיים, ואתה, מה זה? באים חכמי ישראל רבותיי שחוכמתו של מי שאמר והיה עולם, ראה, הסתכל קודשא ברוך הוא בורא את הבורא עלמא, פה אנחנו מתפלפלים ושואלים שאלות. רבותיי, חז"ל אומרים שכשיהושע, אתם רוצים לשמוע דברים הזויים? שכשיהושע הביא את עם ישראל לפני הירדן, לחצות את הירדן, להיכנס לארץ ישראל. כניסתם לארץ, צריכים לעבור את הירדן, אתם זוכרים מה היה שם? כפלות רגלי הכהנים, נפקע הירדן, המים עלו, עברו, כהנים עלו עם ארון הסט נוסף. לקח יהושע את כל עם ישראל והכניס אותם בין שני בדי הארון. מטר וחצי. כל היהודים שהיו 4 מיליון, הכניס אותם בין שני בדי ארון, במטר וחצי הכניס את כולם. לא, בחייה, אתה כנראה כבוד הרב. אתה מאמין בדברים האלה? בחייה דינה, אתה מאמין בזה? זה נראה לך הגיוני? אם זה כתוב בתורה, וכך חז"ל אומרים, אח שלי, כולם נכנסו בין שני בדי ארון. מקום ארון אינו מן המידה. אתה יודע מה זה? אתה בא לבית מקדש, תקשיבו טוב. הארון עומד באמצע, הקרובים עומדים מצד לצד, והבית נשאר אותו מרווח. אתה מודד מפה לפה, מפה לפה, נשאר אותו גודל. הארון לא תופס מקום. והארון עומד באמצע. אתה מודד מפה לפה, אתה מודד מפה לפה, נשאר אותו דבר. אין לי יכול להיות! מקום ארון, אין לו מין המידה. למה? כך. אז מה? רבותיי, כשחיים באמונה לא רואים את הטיפשים האלה. אני אומר לכם, הם כל כך רדודים. ראיתי שם קטעים, הם מראים לך למשל קטע. הם רוצים לצחוק על הפרשת חלה, איזה דביל אחד עומד שם. הוא מחזיק חלה, חלה של שבת, והוא אומר, רבותיי, אני עושה הפרשת חלה. אתה צריך אשפוז בכפייה. אתה רק מראה כמה אתה מטומטם, אתה יודע מה זה הפרשת חלה? מה הראית לי פה? אתם לא צריכים שעכשיו אני אעשה צחוק מחלליות. ואני צריך צחוק ממדע של כל מיני... אמיתי, מדע אמיתי, שמה מה קורה בין הכוכבים וכו'. אחד יבוא, יתחיל לצחוק על הכוכבים ועל הגלקסיות. אהבל, רק הרגע שאתה אהבל, לא יותר מזה. אם היית לומד מעט, זה אנשים שיודעים ספר? רבותיי, זה אנשים שלא יודעים מה כתוב במזוזה, ואני חותם עם 10 אצבעות על זה. זה אנשים שלא יודעים מה זה תורה. ואני אומר לכם עוד פעם, רבותיי, פעם היו גויים איכותיים. גוי היה מטומטם, גוי היה יודע תורה, היה מקשה קושיות מהתורה, היה חי על פי תורה. גוי היה מקשה קושיות מהתורה ולפי זה הוא חי. אני חייב לספר לכם את הסיפור שסיפרתי אתמול, סיפרתי לכם אותו פעם, בזה אני אסיים. אני רוצה שאנחנו נבין מה זה מבט של גוי. הגמרא מספרת מסכת עבודה זרה על קטיע בר שלום. מי זה היה קטיע בר שלום? גוי שהיה אצל החצר של, נמצא אחד מהיועצים של המלך. המלך יום אחד בא ואמר לעבדים שלו, לשרים שלו, תגידו לי, אדם שיש לו מכה ברגלו, יניחנה וימות, או יקצצנה ויחיה? יש לו גדל או פלולה, אז הוא סובל מזה. מה לעשות, להוריד אותה או להשאיר אותה? אומר רש"י, מה הוא התכוון להגיד? יש לו מכה ברגלו, עם מה חייס מהמלך הזה גוי? אומר, תראה, עם ישראל זה כמו מכה בין העיניים שלו, הוא לא יכול לחיות איתם. להוריד אותם ולהירגע, או להישאר איתם ולסבול. מה אמרו לו העבדים שלו? יורידנה ויחיה, חסל אותה. המלך קיבל החלטה, אבל היה שם שר אחד שקראו לו קטיע בר שלום, שר גוי. שמעו רבותיי, מאיפה הוא מביא ראייה למלך, והמלך מקבל את הראייה שלו. היום תבוא לכנסת, תגיד להם כן, אבל כתוב בשולחן ערוך סימן יורד דעה סימן.
שמעו גוי מה אומר למלך. הגוי אומר למלך ראיה מפסוק. אומר לו, אדוני המלך, מחילה מכבודו, לא יכלת לו. אתה לא יכול עליהם. אמר לו, למה? אמר לו, שתי סיבות. א', אם תחסל אותם, יקראו לך מלכה קטיע, מלך קטוע. למה? עד היום שאלת למשל על 8 מדינות, 8 עמים, עכשיו תשלוט רק על 7, כי הרקת את היהודים. נו, מה עוד יש לך להגיד? אומר לו, אדוני המלך, ואתה גם לא יכול עליהם. אמר לו, למה? אומר לו, יש פסוק מפורש שאתה לא יכול עליהם. שמעתם דבר כזה? גוי שומע פסוק, אומר למלך פסוק, והמלך מקבל את הטיעון שלו ולא רק את המשרד בגללו. מה אומר לו? כתוב בפסוק, כי כארבע רוחות פרסתי אתכם, אמר אדוני. לא כתוב בארבע, כארבע. אומר לו, קטיע ברשנון, למה כתוב בארבע? תראו איזה דרשות הוא עושה. זה גוי. לא כתוב בארבע רוחות, כתוב כארבע רוחות. כשם שאי אפשר לעולם, בארבע, בלי ארבע רוחות. העולם יכול להתקיים בלי צפון, דרום, מזרח, מערב? לא. אז אומר, בשביל זה כתוב כארבע. כמו שאי אפשר לעולם בלי ארבע רוחות, צפון, דרום, מזרח, מערב, אי אפשר לעולם, לא ישראל. המלך חושב, ואומר לו, צדקת. אבל אתה יודע, ניצחת את המלך. וכל דנצח למלכה, שדינן ללכמוניה חלילה. מה זה אומר? מי שמנצח את המלך, מכניסים אותו יש מחלוקת בראשונים, מה זה כמוניה חלילה, או בית מלא חול, יעני מכניסים אותו, קוברים אותו לחול, או כבשן האש. זאת אומרת, ניצחת את המלך, אמרת משהו נכון, תראה איזה מטומטה. אז תגיד תודה. לא, צריכים להרוג אותך. איך זה יכול להיות? איך בחוב יגיד זה שניצח את המלך? הוא ידע שהוא מנצח אותו, הוא הולך למות. אבל הוא מסר נפש למען עם ישראל. תקשיבו טוב, רבותיי. גויים מתייחסים למה שכתוב בתורה, מלך מקבל את הטיעון ולא יוצא להחריב את עם ישראל. הוא רק הורג אותו. טוב, התחלנו את הסיבוב ונסיים אותו. שמעו מה זה גוי, איזה עוצמה של אמונה. הוא יודע מה זה עם ישראל. הוא הולך למות בשבילה. הוא הולך בדרך לכמוניה חלילה, לשריפה שלו. או לחול שהולכים להטביע אותו בתוך חול, שזה לא מוות פחות אכזרי. רבותיי מובילים אותו וצועקת לו איזה גויה אחת, שמי עוד פעם גויה. תראו גויים, תראו איזה גויים היה פה. היום אתה רואה מטומטמים. אנשים יהודים פסיכי. תראו גוי. מה היא צועקת לו הגויה? קטיעה, קטיעה. יעני קטיעה, קטיעה, וואלה שיחקת אותה. ויילה להי ספינטה דאזלה בלא מכסה. אוי לה לאותה ספינה שהולכת ולא שילמה את המכס. זה אומר, ספינה עמוסה בסחורה. מבסוטי. אבל הסחורה הזאת לא שווה כלום. אם לא שילמת את המכס, יחזירו אותך אחורה. יחרימו לך את הסחורה ויחזירו אותך אחורה. רשי אומר, מה התכוונה להגיד לו? תשמעו איזה... הוא מבין את הרמז, היא לא אמרה לו כלום. אוי לה לאותה ספינה, והוא מבין את הרמז, היא לא אמרה לו יותר. מה אומר רשי? אמרה לו, במילים אחרות, אמנם אתה הצלת את עם ישראל, ואתה חושב שאתה הולך לגן עדן, אבל הוא עליך. למה? אברהם אבינו יושב בפתחו של גן עדן, ורואה, בשכו של גן עדן, ורואה מי שהוא מהול, לא נכנס שם. מי שמהול נכנס, אתה לא מהול. מה שווה? ככה היא צועקת לו, ושאר מבין את הרמז, אתם מבינים? מה עשה? נפל הרש עור לתה, עם השיניים ירד, נתן ביס, צעק לה, שילמתי את המכס. שרפו אותו, ואומרת הגמרא יצאה בת קול ואמרה, קטיע בר שלום מוכן ומזומן לחיי העולם הבא. אתם שומעים רבותיי, גויים איך התייחסו לפסוקים. גוי איך התייחסה למישהו ששם מסר נפש, אבל אומרת לו, תשמע, חסר לך משהו בהלכה. מבינים? הפוסקת. יושבת למטרון איתה, אישה חשובה, גויה, ואז תשמע, הכל טוב לפי ההלכה, שאתה חסר לך פה איזה נקודה, אתה לא תכנס כאן לדן, נשמע. אתה לא שילמת את המכס. תעשה ברית. הרב מחבוד לא פה! רגע! אתם יודעים איזה עוצמה זאת, רבותיי, מטורפים! אנשים בלבלים לי את המוח, יהודים באים. אתם יכולים לעשות צחוק מתורה, תתביישו לכם. אם קטיע בר שלום היה חי, היה קוטע לכם את הגולגולת. אם הטרונה הזאת, האישה הגויה הזאת, אתה רואה, אתם התחלו הולכת לרוק אתכם בפרצוף שלכם. אתה אומר אתכם, תתביישו לכם. יש לכם כזו מסורת מפוארת ואתם צוחקים על מי? על עצמכם אתם צוחקים, טיפשים, למה מאיפה באת? אתמול, אחרי השיעור ביום, שליחת התלמידים הנפלאים והיקרים שנמצאים שם, הרב ציון נגר, השם ישמור אותו, אחד מאלה שבאמת התחזק איתנו ביחד, ישב ולומד איתנו יום יום. אז הוא מספר לי, אומר לי, הרב, יום אחד אני מגיע, זה אני כבר אסיים. אני נכנס, אתם יודעים, עובד משגיח קשור, הוא אומר, אני הייתי בחנות בקונדטוריה פה ביהוד, אז נכנס איזה יהודי, הוא אומר לי, הרב, כגובה הארזים גובו, כזה ענק,
אשכנזי כזה ככה, ונראה עצבני כזה. אבל ציון זה אחד שנופרן מאפרד. אז הנה עזרא מכיר אותו. אז הוא רואה אותו לוקח עם המלקחיים חלבי, וגם עם המלקחיים הולך לוקח פרוויור. אז הוא אומר לו, הלו, הלו, מה אתה עושה? אתה לא רואה שהמלקחיים קשורות, מה אתה מוציא אותם? זה של חלבי, זה של פרוויור, לא רוצים שיתערבב. שאנשים לא יהיה קטע שחתיכת חלב נגעה בו ואוכל את זה אחרי בשר. אז הוא אומר, הוא מסתכל עליי ככה ושאל לי, אני אוכל אפילו חזיר. ככה הוא אומר לי. אז סין אומר לו, יופי. אבל מה עם האחרים? לפחות אתה אוכל, למה אתה עושה את זה לאחרים? אז הוא אומר, לא אכפת לי. אז ציון אומר, אמרתי לו ככה, ציון, תראה, יש לי משהו להגיד לך. אתה יודע, לפני שבוע היה פה מישהו גם כמוך, והוא גם דיבר ככה, ואני שאלתי אותו, תגיד לי, בטח, סבתא שלך הייתה דתייה? סבתא שלי, וואו, וסבא שלי היה צדיק, וסבתא שלי הייתה רבנית, וסבתא של סבתא שלי בכלל, חיי המתים, סבא שלי היה מתיר אסורים, ואתי שם. אומר לו, בטח גם אתה יש לך איזה. אומר לו, בטח, הם היו בשואה, היו צדיקים. אז הוא אומר לו, תראה, אם אתה אומר שאתה אוכל חזיר, ואתה אוכל כל מה שזז, וזה לא זז, אתה מזיז אותו, אז יש פה שתי אופציות, או שסבתא שלך הייתה מטומטמת, או שאתה מטומטם. אחד משניים. מה אתה אומר? הוא אמר משהו חכם. אומר לי, הוא עצר. הוא אומר, הוא איבד את השיווי משקל שלו. הוא הניח את המלקחיים ואמר לי, אני יותר לא יערבב. עכשיו הוא חושב שאסור לאכול פרווה עם חלבי, אז הוא אומר לו, אני גם לא אוכל אתם ביחד. אתם מבינים על מה אני מדבר? מוני מושונו, או שסבתא שלך הייתה מטומטמת, או שאתה מטומטם, ויש לי להגיד לך בטוח שאתה מטומטם. וכל החברים הליצנים שיושבים שם, ואני בטוח, כמו שהרב זמיר אומר, והוא צודק, יש שם מלא שחקנים רבותיי, שזה בעל כוחם שלא בטובתם. הוא משחק את המשחק, את הטקסט שנותנים לו להגיד, בלב הוא לא יכול להגיד את זה, הוא לא עושה את זה מליבו, אבל הוא יודע שזה התפקיד שלו, ואם לא יזרקו אותו, וגם לא יעריכו אותו, אז הוא עושה את זה, ובתוך הלב זה שורף לו. אבל אתם יודעים, בהתחלה זה מתחיל. איך מתחיל לעבוד עבודה זרה? בהתחלה בתור בדיחה, איך מאשנים את הסיגריה הראשונה? בהתחלה זה בשירותים, אחרי זה במסעדה. כן. אז זה ככה. אז אני קודם כל אומר לכל אלה שמשחקים שם, אם אתם גברים אמיתיים, קטיע בר שלום, קטיע, קריב את החיים שלו, גוי, אתם יהודים. אני פונה אליכם באהבה. אני לא שונא אתכם. אני אוהב אתכם. אני אוהב כל יהודי. ואני אומר לכל אחד, רבותיי, אל תעירו ואל תעוררו, אל תתכנסו למקומות האלה של כל המקומות הדברים הרעים האלה. ויש כאלה אומרים, בוא נראה מה זה היהודים באים. רבותיי, חס ושלום, הנה אני עומד כאן ליד אחד ואני מבקש מהקדוש ברוך הוא סליחה. שאולי יש כאלה שלא יודעים מה זה, ובגללי יגידו, בוא נראה מה זה, הרב מדבר על זה. שלא תעיזו, אני מזהיר אתכם. שלא תעיזו לראות את זה, רבותיי, זה יוריד אתכם רוחנית. אני אומר לכם, אני אתמול ראיתי קטעים, זה פגע בי. אני הרגשתי שזה טימה אותי, אני הרגשתי שזה עשה לי רע. ואני אומר לכם, אחים יקרים, זה נורא והיום. אנחנו חייבים להיות מאוחדים סביב התורה, סביב הבורא. להיות מאוחדים האחד עם השני באהבה וחיבה. כל אחד ידאג לחבר שלו. ואני אומר לכם, אין דאגה יותר גדולה ביום הזה, בתשעה באב. שנה שעברה, מי שזוכר באור יהודה, זה היה יום בשבילי, אמנם תשעה באב, אבל היה לי ביום הזה איזושהי הרגשה נפלאה של הערה גדולה משמיים, ששמחתי כל כך שהספר יצא לעולם. אתם לא יודעים איזה מלחמה שיהיה בריא, השם ישמור אותו, הבן שלי רבי שמואל, איזה מסירות נפש הוא עשה שהספר הזה יצא בתשעה באב. הוא הפך את העולם, אתם לא מבינים, היה לנו הפרעות כאלה, רק השם יודע. מה עברנו? פתאום נתקע להם פה ונתקע ש... לא להאמין. ובסופו של דבר, אחרי מלחמה גדולה, רבותיי, זה הגיע בתשעה באב. אני רוצה לומר לכם, רבותיי, שאני עומד כאן ומדבר במיוחד, פה אין הרבה אנשים, אסור להכנס הרבה אנשים, אבל יש הרבה המון המון שרואים אותי עכשיו, אם זה בכיכר השבת, ואם זה באתר קרבנו, ואם זה באיך קוראים להם השלישיים? דרך המלך. זה דרך המלך, זה דרך המלך, אחים יקרים, זה כיכר השבת, זה קרבנו, זה הכל שמות של קדושה. רבותיי, כולם רואים אותי, ואני פונה לכולכם. יש טלפון קדוש שקוראים לו 03-909-1313. זה הטלפון של קרבנו. רבותיי, מתקשרים ומזמינים.
זה הלילה של הקדוש ברוך הוא, מי שרוצה להתחבר לבורא ולהגיד לו, אבא, אני אוהב אותך, אני רוצה לקרב יהודים. רבותיי, אין לכם מושג כמה אנשים התקשרו אליי על הספר הזה, הרב, אני קובע, יש לי לא רחוק, למה מי מרחק תביא לחמה? דלת מולי, דלת מול דלת, יודעים, אין נביא בעירו. דלת מול דלת, יש לי שכן, קוראים לו רבי רפאל נקר, השם ייתן לו רפואה שלמה, רפואת המשוות הגוף. אומר לי, הרב, אשתי לא עוזב את הספר הזה, אנחנו עומדים בו ביחד. אתה לא יודע איך היא מתלהבת מהספר. רבותיי, אנשים שבאמת מתמידים, ממש מרגישים שינוי בשלום בית שלהם, בשלום שלהם עם אנשים אחרים, בשלום שלהם עם השכנים, מתחילים לקבל מבט אחר. רבותיי, בואו נתעורר. אני מבקש שכל אחד יעשה מאמץ לקחת לפחות, או עשרה, לקחת 10 ספרים, 350 שקל, עשו לי מבצע עכשיו בתקופה הזאת. 10 ספרים לזיכוי הרבים. אם אתה רוצה, אתה תיקח אותם, תחלק אותם. בית הכנסת שאתה מכיר. הוספנו, כשיהיה בריא הבן שלי, רבי שמואל, הוסיף לנו כאן גם כן כיתוב, שאתה יכול להוסיף בו לעילוי נשמת, או להבדיל לרפואה, זה מה שאתה רוצה, וזה יהיה באותו בית כנסת שאתה תרצה, או לאותו אדם שאתה רוצה לתת לו. וכל אחד יעשה מאמץ. לא לישון, אחים יקרים, זה הזמן. 10 ספרים, 350 שקל, זו בדיחה, ואני עוד פעם חוזר על מה שאמרתי. רבותיי, מי שיקח 10 ספרים, אני אומר לכם, אני עומד פה ליד אחד, ואני אומר את זה בביטחון גמור, מי שיקח 10 ספרים ויפיץ אותם ויחלק אותם וידאג שזה יגיע למקומות כמו שאנחנו עושים, אני אומר לכם, הוא מוגן. יש לו תעודת ביטוח מהבורא, לא קורונה, נגע לא יקרה בו עליך, כי מלאכה וצווה לך, שבחה בכל דרכה. ברור לי, פשוט. כמי שדואג לחבר שלו, כמו שאמרתי לך, מרשי אומר, איי, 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 איי. קל וחומר למי שדואג שמה שיש שלום בין משים, שלום בין איש לאשתו, בין אדם לחברו, שלא יבוא עליו קורת ומחבל. לשון של רש"י. זה עושה בין אדם לחברו. לכן אני מבקש רבותיי שכל אחד יעשה מאמץ, ויכול לחלק את זה גם ל10 תשלומים, 35 שקל בחודש, זה בדיחה. למי שרוצה יכול לחלק 7 תשלומים, 350 שקל, 50 בחודש. אבל אתה יכול לגמור מזה, ולדעת שזכית, זה נשאר איתך לנצח, אח שלי. עוד 80, 100 שנה, בעזרת השם נזכה לאריכות ימים, 120 שנה, ייקחו אותך לעולם הבא, הספר הזה הולך איתך. וגם אחרי שנפטרת מן העולם, ועוד 200 שנה אחרי זה, כל מי שקורא בספר הזה, אתה ממשיך לעלות. וזה בפרט דברים שמקרבים יהודים, אין דבר שאתה משמח יותר את הבורא. לכן אני אומר, כל אחד יעשה מאמץ, רבותיי, 10 ספרים, ואני מבקש שבאמת להתקשר לטלפונים, גם דרך האינטרנט, אלה שרואים אותנו בערוצים, וגם אלה שנמצאים פה, כל אחד יעשה מאמץ, יגיד, הלילה הזה, אני עושה לכבודך, ריבונו של עולם. 10 ספרים, לא יכול 10, תיקח 5, אבל תהיה משותף, תרגיש את עצמך, 5 ספרים, 200 שקל, תהיה שותף, 10 ספרים, 350 שקל, תרגיש שותף.